חלק מהעניין, אתה צריך לפעול כדי לקום מחדש ולגזור כוח. איך שם ככה? כן, גם על זה יש לי סיפור על החכם, נדחה אותו לחכם. אז נלך לאלתרמן ולמישהו אחר? כן, אני מוכרח לספר על השיר. לא על השיר, אלא די קצר. אלתרמן הוא משורר שאני מאוד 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 מעריך ואוהב. ניגשו כבר לשירים שלי, אפשר להגיד טקסטים, בכל דרך אפשרית. תמיד זה יהיה טוב, כי יש פה בשר ושפע. באה אחת כמו גבריאלו, שלדעתי הוא תותח על. ואמר, אבל אל תראה מה שאני מאוד מכבד, אבל אני גם מכבד את עצמי כיוצר, ואני אעשה שיר. שכאילו הוא לא, הטקסט שהיה מולי הוא לא אלתרמן ואני צריך ללכת אחורה במחשב. זה מה שעשה את השיר הזה. נכנס לי שוב לתוך הנשמה ואני, ועוד אחד מהשירים שאני אומר, אבל פה את השיר הזה לעומת זאת, אני יכול להקליט שוב. שאלתי את מיקי אומר, תעשה. אבל אצלם זאת העיתוי, אני בשביל עצמי מרגיש שחייב להקליט את השיר. יש בשיר הזה חזון עצמי, בטח בלמיותיו. הגאוניות שיש בהן סוג של דבואה. ובעצם אנחנו נתקענו באותו מקום. אנחנו באותו מקום. וואלה. תל אביב תהיה ז'נבה. חיים לצירים הבאופן, אם באתם רק עכשיו, לא הולכתם שאריק סיני איתנו. אז שתיים. כיף לנו. כן. פנסים נעים ברוח, סתרנו אל זמירות חפן, בכיכר תוסס ביקוח, בין הנגד והמעד. איך אפשר שלא לרתוח? איך אפשר לישון דומם? השלום הומה במוח, השלום מרתיח דם. הכיכר אופנה עוטרת, אך לשם לא אין לחלום. שם שורקת לא עולמת, הם נועמת לשלום.